שלום, לקסם הזה אני קורא מחשבות. הצופה לוקח קלף. בדרך כלל אני עושה שהוא לוקח מהראש, אבל בגלל שאני פה מתנדב אז נעשה את זה ככה. אוקיי, הוא לקח את הקלף. אחר כך הוא אומר לי לעצור. נגיד שכאן הוא שם את הקלף ואני סוגר. עכשיו הוא אומר לי לעצור כאן ואני חוצה. אוקיי. עכשיו אני אומר לו תסתכל לי בעיניים. ואני אומר שהוא בחר את הקלף מלכה עלה. אוקיי? לא רק שאני יודע שהוא בחר את הקלף מלכה עלה, כי אני יכול להוכיח את זה, וזה שפה, רגע, תראו, אין לי פה מלכה עלה עכשיו, אני שם אותה פה, אני עושה קליק, ועכשיו היא פה, אוקיי? אז אני ממש הצלחתי לקרוא את המחשבות שלו. אוקיי, זה קסם ממש נחמד, אני המצאתי אותו. אני חושב שאני אספר מה הסוד, אבל לא בסרטון הבא, אוקיי?